אני פה. אוקיי. אז קודם כל הנה. אני רוצה להציג את ורד קטר, שהיא המאמנת שלי לטאי צ'י בשנים האחרונות. אני רוצה להגיד שהגעתי לטאי צ'י בעקבות פציעה וניתוחים, וזה אחד הדברים הכי משמעותיים ששומרים עליי מנטלית, רוחנית ופיזית, אוקיי? עכשיו, ורד היא מומחית לאיזון גוף, נפש ורוח, מייסדת שיטת חוויית ורד, שמשלבת צ'יקונג, טאי צ'י ודמיון. וורד באה לדבר איתנו היום על כל הנושא של טאי צ'י של הלוחם, כל הנושא הזה של מערכת עצבים שעובדת על טורבו בתקופה הזו, הלוחמים שיוצאים למילואים, חוזרים לשגרה של הבית ושוב למילואים, המעברים האלה מאוד משפיעים על הלוחם, אוקיי? שזה בעצם נקודה שאני עוסקת בה, על הלוחם במילואים, כי הוא חווה מלחמה בית שגרה, מלחמה בית שגרה, יש שם השפעה מאוד מאוד גדולה. ואני אשמח כמובן שתיקחי את הסשן הזה בפלואו, גם בעצם תיקחי את אותן שאלות מנחות כפי שאת רואה לנכון, והבמה היא שלך. בסדר, תודה רון, תודה שהזמנת אותי לכנס, באמת יש לזה חשיבות אדירה, לעזור בתחומים שונים, ללוחמות, ללוחמים, לבני המשפחה, שכולנו ולאנשים שכולנו נמצאים וכולנו בסכנה וכולנו נמצאים ומרגישים בדריכות רבה במשך היומיום שלנו כבר מזה 12 ימים. אז כן, איך הטאי צ'י והצ'יקון, כשאני ככה מאחדת את זה לטאי צ'יקון, איך זה יכול לעזור לנו להשקיט, איך התרגול בעצם עוזר? על זה אני הולכת לדבר. לפני כן, בכל אופן, כמה מילים על מה זה טאי צ'י בכלל, אוקיי? מה זה צ'יקון? כי הרבה אנשים לא תמיד מבינים את ההבדל. ואיך הדמיון משתלב בכל זה. ואני גם רוצה להגיד שאישית אני חוקרת את הנושא של איזון גוף נפש בתנועה. איך דרך תנועות גוף אנחנו יכולים לאזן את עצמנו. כבר כמעט 40 שנה, איזה 20 שנה מהצד המערבי, 20 שנה מהצד של המזרח. והדבר המדהים שגיליתי עם הזמן, זה שבתוך הרעיונות, בתוך השפה העברית, ובתוך הרעיונות היהודיים והקבלים, יש טאי צ'י. וזה דבר מדהים. ואני משתמשת, ואני הולכת להשתמש היום גם פה איתכם, ולהראות לכם את זה. אז דבר ראשון, עוד לפני שאנחנו צוללים ככה מעמיקים לתוך מה זה טאי צ'י בכלל, בואו רגע דווקא לשפה העברית, למילה לחימה, מלחמה, לחימה. שימו לב לשורש. יש לנו כפל משמעויות. כפל משמעות זה הבסיס של טאי צ'י. כפל משמעות, אוקיי? אז בתוך הלחימה יש לנו גם החלמה, כן? אם אנחנו משחקים עם השורש, יש לנו החלמה, שזה הצ'יקונג והטאי צ'י כחלק מזה, ובתוך המילה גם כן של הלחימה, מלחמה, לוחם, יש לנו גם את המילה של חלום, של חלימה, שזה כוח הדמיון, וזה הכוח המנטלי שלנו גם. כן, שאנחנו עושים מחשבה ורגש, אנחנו מחברים את הראש עם הרגש שלנו, ככוח מנטלי. אוקיי? אז הנה, אנחנו כבר רואים שאנחנו בעצם יכולים, יש לנו פוטנציאל של ריפוי. גם כשבן אדם נמצא במצב שהוא כל הזמן דרוך בלחימה, כי גם אם אני נלחמת על הבית, נלחמת אפילו לרוץ לממ"ד ולמקלט, מישהו פה רק הוא בן משפחה שלוחם ונמצא כאן איתנו, ובטח בטח בשדה הקרב. בסופו של דבר, כשאני יוצאת החוצה אל האזרחות, כשאני חוזרת אל הבית, אני יכולה לעשות את הסוויץ'. זה קשה, אבל זה לא אומר שאין פוטנציאל, זה אומר שהפוטנציאל נמצא, ואם נוכל לגייס את הפרקטיקות ואת הטכניקות שיעזרו לנו להפוך את המצב שהגוף מרגיש, שהגוף נמצא בתוך הישרדות,
להפוך את זה להחלמה מזה, לחזור בחזרה לסנטר, למקום הנכון שלנו, לתפקוד בריא, וכמה שאפשר נורמטיבי, כמה שאפשר. זה תהליכים, זה לוקח זמן, זה ברור. אוקיי? אז כבר אנחנו מגלים את זה. ובהמשך אני גם רוצה להראות לכם בתנועה אחת של טאי צ'י, במילה אחת בעברית, איך הטאי צ'י בעצם עוזר להחלמה הזאת. אוקיי? אז בכל אופן, אני רוצה כמה מילים על הטאי צ'י, כי זה בהחלט חשוב. אז אנחנו מבינים שהטאי צ'י זה אומנות בעצם לחימה. כולם יודעים שטאי צ'י זה אומנות לחימה. ואז השאלה, איך האומנות לחימה פה עוזרת? אם זה אומנות לחימה, אז אנחנו נשארים בלחימה. לא, זו אומנות שהיא נקראת אומנות פנימית. היא נקראת אומנות שבאה ממקום של להפעיל כוח וחוסר מאמץ, מתוך רגיעה. והתנוחה הראשונה שאני אדבר עליה, הפוזיציה הראשונה, היא כבר לוקחת אותנו לשם. הטאי צ'י, למעשה צריך להגיד טאי ג'י, כן? המילה טאי צ'י זה מילה באנגלית, למעשה צריך להגיד טאי ג'י צ'ואן. זאת האמנות הלחימה. אז אנחנו מקצרים את זה לטאי ג'י, כיוון שאפשר להשתמש בפרקטיקה הזאת לצורך של ריפוי, לצורך של רוגע, לצורך של שקט נפשי, לאו דווקא ליישום לחימתי. אני באמת משתמשת בזה לצורך של החלמה, של ריפוי, של רגיעה, בחיי היום-יום שלנו. לאו דווקא רק למצבים קיצוניים, אלא בחיי היום-יום שלנו, באופן שוטף, לאזן את הגוף והנפש, דרך הפעלה, דרך תנועה. הטאי ג'י בעצם נולדה מתוך תורות של הדאואיזם, כן, תורת הטאו, שזה כמובן התורה הסינית, מתוך הרפואה הסינית, והיא מתמקדת בשני כוחות, שזה בעצם, אני רוצה להראות לכם פה, אני ככה מקרבת למצלמה, זה הסמל של הטאי ג'י, אתם כולכם מכירים, כן, מכירים את הסמל של אין ויאנג, ואנחנו בעצם מדברים על שני כוחות מנוגדים, לבן, שחור, אור, חושך, שמש, ירח, זכר, נקבה, שני כוחות שכביכול, אני אומרת כביכול, כי בטאי ג'י אנחנו, המטרה האידיאלית שלנו, לאחד אותם, לשלב אותנו ולמזג שאחד יוצא מתוך השני. זה סמל שמראה גם את עונות השנה, הנה אנחנו עכשיו עולים אל הקיץ, אל היאנג, אל השמש, כן, זה הצד היאנגי, זה הצד האיני, ובכל אחד כמובן יש את האופציה של ההשתנות, הפוטנציאל הזה שדיברתי של ההשתנות. אז מדובר על כוח אחד שלם שהתפצל לשני הכוחות. הטאי ג'י מבוסס על קאטה, פורם זה נקרא. הפורם הוא רצף של סדרה של תנועות, שהוא מבוצע בצורה מאוד איטית, בתשומת לב. אנחנו היום יודעים, ככה מכירים את הטכניקה שנקראת מיינדפולנס. אני אומרת שטאי צ'י זה מיינדפולנס, אי אפשר לעשות טאי צ'י בלי להיות בתשומת לב למה שאני עושה. בתנועות זה בלתי אפשרי, זה חלק בלתי נפרד. יש כמובן צורך בנשימה נכונה, בהפעלה נכונה של האנרגיה, וכל זה הוא חלק מתוך השיטה. מה זה הצ'יקונג? הצ'יקונג זאת התשתית האנרגטית של התנועה. זאת אומרת שמתרגלים תנועות שמטרתם לאזן את האיברים הפנימיים של הגוף. לכן צ'יקונג זה הולך יותר לממש ריפוי, אפילו ריפוי של מחלות, כמו שעושה ברפואה הסינית, כן? למה? כיוון שהמטרה היא לאזן בין עודף וחוסר. בטאי ג'י אנחנו קוראים לזה לנוע ממקום מלא למקום ריק.
בתוך התנועה המעגלית הזאת שהראיתי בסמל. בצ'יקון מאזנים בין עודף איבר שנמצא בעודף, איבר שנמצא בחוסר, ומאזנים את מה? את הצ'י, את הכוח המחיה, את הכוח האנרגטי, שמאיפה אנחנו מקבלים אותו, זה נקרא שלושת האוצרות, אנחנו מקבלים אותו מהחמצן, מהאוויר, אנחנו מקבלים אותו מהאדמה דרך המזון, אנחנו מקבלים אותו בצ'י כליות צ'י שנולדים איתו. כוח החיים, זאת אומרת שאנחנו מקושרים אל הטבע, מקושרים אל הקוסמוס. זאת אומרת שהאדם הוא חלק בלתי נפרד מכוחות היקום. ובתג'י אנחנו מפעילים את זה, מפעילים את הכוח הזה בתוך התנועות. בצ'יקונג אנחנו מרפאים עם הכוח הזה. אוקיי? כוח שאנחנו קוראים לו צ'י, אנחנו קוראים לו אנרגיה, אנחנו מרגישים בשיעור איך הדרך הזאת, הפרקטיקה הזאת, מייצרת אצלנו תדר, משנה את התדר של השדה האנרגטי. כי שדה אנרגטי זה חשמל. אנחנו יכולים לשנות את התדר שלו, אוקיי? זה משהו שמרגישים אותו. זה לא רק באוויר. ממש אפשר להרגיש את הצ'י. וזה הרגע שאני מדברת, ברגע שעכשיו כיוונתי מחשבה לזה, כבר זורם לי החשמל בכפות הידיים, אבל אתם תראו שהן הולכות ומאדימות, כיוון שאני כבר חיה את זה, וזה הרגע, אז זה כבר מופעל אצלי. זה התדר, אוקיי? אז גם הטאי-צ'י וגם הצ'יקון, כמו מים, הם מנקים אותנו, הם מזרימים בנו את האנרגיית חיים, מחזירים אותנו לאיזון מלא. מה קורה ללוחם באמת שהוא עובר בין העולמות מבחינה פיזית ונפשית, אנרגטית? מערכת העצבים מגיבה מיד. מרגישים את המתח, מרגישים דריכות, זה מין סטרס כזה, זה מין טונוס שרירים גבוה שנמצא כל הזמן. אז זה גורם לכך שקשה להירדם. זה גורם לכך שיש בעיות עיכול. אם זה יציאות מהירות, אם זה חוסר ביציות, בעיה בכל הנושא הזה של עיכול המזון, כי עיכול מזון קשור גם לעיכול חוויות, עיכול רגשי, הכל מתקשר ביחד. וקושי לשחרר, אוקיי, יצאתי הביתה, אבל איך אפשר לשחרר עכשיו? זה קשה מאוד, ואז מרגישים את המחנק, את המועקה, קשה לנשום. כל זה בא מהמערכת העצבים הסימפתטית. המערכת העצבים שיש לה תגובות כמובן של הילחם או ברח. אנחנו מכירים את זה היטב. אז מה עושים? כדי להחלים, לישון, לתפקד טוב, לאבד את כל החוויות האלה. צריך להפעיל את המערכת השנייה. את המערכת שבולמת, היא בולמת את הנוראדרנלין, את האדרנלין, את הפרשות הקורטיזול, היא בולמת את זה. זאת המערכת הפרסימפטית, שהיא עוזרת לנו לשקט קצת יותר שיהיה לנו, להסדיר את מערכת העיכול בגוף, להסדיר את מערכת החיסון, את תיקון התאים, לווסת את הרגשות, זה חלק מהקטע הנפשי, לאזן את המחשבות, חלק מהקטע המנטלי, ולתת לנו חזרה את הביטחון בגוף שלנו, ביטחון בקיום שלנו. זה מאוד מאוד עמוק, אוקיי? הנושא הזה של יצאנו מתחושה של ביטחון ומתחושה של שליטה. אז זה מחזיר את זה. מי עושה את זה? המערכת, כמו שאמרתי, הפרסימפטית, ובמרכזה נמצא עצב הווגוס. עצב הווגוס הוא כמו גשר עצבי מהראש, עובר ככה די מאחורי האוזן, יורד לתוך מערכת העיכול ולאיברים הפנימיים. כשהעצב הווגוס מופעל, אפשר לעבור ממצב ההישרדות למצב ההחלמה. ופה בדיוק נכנס הטאי-צ'י. כי הטאי-צ'י מסייע לזה. עכשיו, אני יכולה להגיד לכם שמהניסיון שכל כך הרבה שנים שאני מלמדת, לראות את התגובות על האנשים, וגם, אני בהמשך גם מדבר על מחקר שעשו בארצות הברית בקרב יוצאי צבא,
לשיקום. וחלק מהמחקר זה היה כמובן הבדיקה של טי צ'י, איך זה עוזר לאנשים שזקוקים לשיקום פסיכוסוציאלי, לחזרה לתפקוד מלא בחיים. אז זה מעניין ואני גם מספר על זה. התנועה האיטית, אמרתי שהקאטה שמבוצעת היא איטית. היא נעשית באין רגיעה. אני אומרת באין רגיעה, כי בעין חיצונית זה נראה ברגיעה, בפנימיות יש לנו הפעלה של כל מערכות הגוף. אבל התנועה הזאת מאותתת למוח, היא שולחת שדר, הכל בטוח כאן. והשדר הזה נשלח בגלל ההתחלה של כל פורם. כל קאטה מתחילה בכניסה לפוזיציה. והפוזיציה הזאת זאת ההתקרקעות. ויש לזה משמעות חשובה ביותר. כשמגיעים למקום הזה, משם מתחיל השינוי. הנשימה המוסדרת, שהיא מוסדרת בתוך הקאטות, היא מפעילה גם את הצד הווגוס. ההרפאיה של השרירים, שהכל נעשה לא בקשיחות, לא בנוקשות, אלא להוריד את המאמץ, להרגיע, להרפות את השרירים. להישען נכון על עברי, על העצמות, להישאר נכון, נשענים נכון על העצמות, על השלד של הגוף, לא בשריר, לא בכוח, באנרגיה, בעוצמה שבאה מעצמי, מעצמות. אז זה מפרק סטרס שמצטבר. כמו שדיברתי על המיינדפולנס, עצומת לב, ואני מוסיפה הרבה נושא של דמיון, כי המוח לא חושב שתי מחשבות. אני יכולה להפנות את האנשים לשים לב איך הם דורכים עם העקב עכשיו, לאן העיניים מסתכלות, איפה, באיזה אזור מגיעה הנשימה, ואז האדם נמצא בין מיינדפולנס לגופו. אבל אני יכולה גם לתת דימוי. דמיינו שכפות הידיים נפתחות כמו פרח. בדרך כלל דימויים מאוד ככה, מהטבע, ממקומות שמזכירים לנו אירועים נעימים, טיולים נעימים, מקומות שנהנינו להיות בהם, ושנותנים לרווחה נפשית מאוד מאוד גדולה. ואז הדימויים האלה שמגיעים אל המוח, יחד עם התנועה של הגוף, משפיעים על הרגש השקט, והאדם יכול להתחבר חזרה אל עצמו. ופה באמת נכנס שזה לא רק תרגול גופני, זה ממש שינוי של מצב תודעה. אז ככה שכמו שאמרתי, התרגול נראה על פניו קל, מה עושים, כמה תנועות לא, המשמעות של זה מאוד מורכבת ומאוד עוזרת. לפי הרפואה הסינית, הסטרס הוא עודף חום בכבד, פחד שוכן בכליות, במיוחד חרדה קיומית. במיוחד, כיוון שמעל, אנחנו יודעים לפי הרפואה המערבית, כן? לא רק הרפואה הסינית, לפי הרפואה המערבית, מעל הכליות יושבת, מעל כל כליה יושבת, כליה, בלוטת יותר יופי. את הכליה, והיא זו שמפרישה את כל החומרים, האדרנלין, נוראדרנלין מופרשים אל תוך הגוף. אז ככה שאנחנו יודעים שהכליות הם אזור שפחד וחרדה וביטחון בקיום, את זה הן מייצגות. אז כמו שאמרתי, תמיד יש היפוך. אפשר דרך הכליות לעזור לעצמנו להשיג את הביטחון בחזרה. ודאגה שוקעת בטחול. טחול ולבלב ברפואה הסינית זה ביחד. הדאגות, מה שהמוח כל הזמן חושב, המחשבות שרצות לנו בראש. הטאי צ'י עוזר לאזן את כל זה. הוא מניע את הצ'י, יש לנו תרגילים שאנחנו בדיוק עשינו אותם בעונה האחרונה, כיוון שזאת עונת האביב הייתה, עונת האביב זה יסוד הכבד והעץ, כן? אז הנענו, שחררנו. אז משחררים כעס, אגרסיות. אגרסיות נתקעות לנו בגוף, הן נתקעות בחריקת שיניים, לא דיברתי על זה, אבל נתקעות בחריקת שיניים, סוגרות לנו פה את הגישה לעצב הווגוס, חוסמות לנו גישה לעצב הווגוס.
מה הכבד, אוקיי? אז אנחנו מפרקים את זה על ידי תנועה שזזה. מזרימים את הצ'י של הכליות באופן שאני אדבר עליו עוד מעט, זה מחזיר את השקט הפנימי בצורה מדהימה, ומניע את הדם בטחול, מניע את כל איזון הסוכר ואיזון הטחול, שזה חלק ממערכת החיסון שלנו גם כן, מחזיר אותנו, הטחול עוזר לייצב את האיברי גוף במקום, אז זה מחזיר אותנו ליציבות, וזה עושה לנו גם מיקוד של מחשבה ומיקוד של ראייה, איך אנחנו רואים את הדברים, לא רק הראייה הפיזית, הפרספקטיבות שלנו על מצבים שקורים לנו, משנה את היכולת שלנו לראות דברים שקרו לנו. כמו שאמרתי, בעברית יש לנו כפל משמעויות וזה ממש יפה. אז אנחנו, תוך כדי התנועה, תוך כדי הפעלת הגוף, אנחנו בעצם עובדים על האיברים, על הניקוי הרגשי, על האיזון הרגשי של האיברים, בעצם על הנפש, לא רק על שרירים, להפך השרירים כמה שפחות, וכמה שיותר לחזור לעצמי, לסנטר שבי. אוקיי? אז עכשיו אני רוצה לדבר על התנוחה שמתחילה את הפורם, וזה ממש ממש מרתק. כל פורם מתחיל, ומי שכאן נמצא איתנו, אפילו אם כרגע אתם בישיבה, אתם יכולים להישאר בישיבה. ואני רק מזמינה אתכם להניח את כפות רגליים, להעמיד אותם. להעמיד, ואז אגב תנו לו להתיישר. זה יהיה כאילו אנחנו עומדים. בסדר? ואז אתם ככה, תוך כדי זה שאני מדברת על זה, יכול להיות שאתם ממש תרגישו את הדברים. אז כל קאטה מתחילה בזה שאנחנו פותחים לפיסור, מושכים צ'י אדמה, זה חיבור לאנרגיה שעוד רגע אנחנו רוצים למשוך ולעלות מהאדמה, כן? ואז הקאטה בעצם נפתחת בתנועה הראשונה. אז התנועה הראשונה הזאת נקראת עמידת הרוכב. כשאנחנו פותחים את הרגליים ומניחים את הסוליות, הנה עכשיו אתם מרגישים את הסוליות עומדות על האדמה, על הרצפה, כמובן רצפה זה האדמה מבחינתנו, אוקיי? אתם כבר יכולים להרגיש, אולי חלקכם ירגישו אפילו חום מתחיל לזרום. הצ'י מתחיל לעלות. אז אם אני הדגמתי לכם, הראיתי לכם קודם את היין והאין, אבא שמיים עם אדמה. אנרגיית אין עולה מהאדמה אלינו, אנרגיית יאנג תרד למטה. מה זאת האנרגיה שיורדת מהשמיים? מים, מים. צ'י כליות, צ'י שלפוחית השתן, צ'י הכליות, מים זורמים לאדמה. זה הדבר, זאת ההתקרקעות הראשונה, זה מה שמעגן את הכליות לחוסן, חזרה אל האדמה. לכן בכף רגל מתחת יש נקודה שנקראת המעיין המבעבע. הצ'י יורד אל האדמה, האדמה מבעבעת את הכוח של הצמיחה, הכוח המזינה, הכוח המזין, האדמה מזינה אותנו לתוך מרכז הגוף שנקרא, מרכז התחתון שנקרא באגן, דן תיין, אל הבטן התחתונה והגב התחתון. זה כמו סיר האורז, ככה זה נקרא. זה מתמלא בכוח, באנרגיה, בחום. ואז הכליות יכולות לשקוט. כמו שאומרים, בארץ שקטה. כשאנחנו מקורקעים, אנחנו לא שומעים שקטים. אותך. כן, מישהו רוצה להגיד משהו? ורד, רק תזכורת שיש לך עד 11:30, אוקיי? נכון, אז כן, אני רק בזה, זה הכל כן, מצוין. כן, אוקיי. כן, אני בזמני. בסדר אז גמור, תודה. אנחנו ירדנו אל האדמה, כשאנחנו מקורקעים אל האדמה, והכליות יכולות
להרגיש בטוחות, כמו שאמרנו, פחד נמצא וחרדה קיומית נמצאת בכליות. כשהן מרגישות בטוחות, יש מיד איתות לעצב הווגוס. כיוון שאנחנו כבר עומדים נכון, האגן נמצא בפוזיציה נכונה, הכתפיים נמצאות בפוזיציה נכונה, ואז האזור הזה של תנוחי האוזניים יכול, והלסתות נרגעים, הטונוס משתחרר. הצב הווגוס מקבל איתות. ברגע שהוא מתחיל לעבוד, המערכת הפרסימפטית מפרישה אצטילכולין, עוצרת את הסטרס. באותו הרגע יכולים להתחיל להרגיש את השינוי של התדר. באותו רגע נעשים שקטים, לאט לאט מרגישים את בית חזה יורד, המיינד מתחיל להיות פתאום שקט, פתאום המחשבות לא בדיוק רצות, הן נייחות. הנשימה מתרחבת לנשימה מלאה, נשימה שרפתית, אל הבטן ואל הגב. ונוצר שקט בתוך כל המערכת של גוף נפש. אז נכון, מישהו מאוד מאוד ערוך, הוא יצטרך תהליך, כמה אימונים כדי להשיג את זה, כמה פעמים כדי להרגיש את הדברים, יכול להיות שלא בפעם הראשונה, כן, עכשיו מיד אני כבר בשקט והכל קרה. לא, לפעמים זה עניין של תרגול, בגלל זה מתרגלים. זה עניין של התרגול, של להגיע למקום הנכון. הדבר היפה, כמו שאמרתי, השפה העברית שלנו והרעיונות היהודיים שלנו. המעגל הזה שדיברתי של אין יורד יאנג עולה, סליחה, יאנג יורד אין עולה, זה המעגל המיקרו-קוסמי, כן, המעגל המיקרו-קוסמי, כך הוא נקרא בגוף, מחובר אל הקוסמוס. ואני ובכלל הרעיון היהודי הוא קצת לוקח אותנו למילה יעקב וישראל. סולם יעקב, מלאכים שעולים ויורדים, אוקיי? סולם יעקב, יעקב שהפך להיות ישראל. אנרגיית אבא שמיים יורדת לאדמה, לעקב, מהעקב עולה ישר לאל. זה גם החיבור היהודי, כמו שאמרתי, שנמצא בתוך העמידה. והעמידה בעברית היא לעמוד. מה זה לעמוד? אני יכולה להגיד, לעמוד על שלי, לעמוד על דעתי, נכון, עומדים. אבל אני יכולה גם להגיד, לעמוד בדברים, בהתמדה, בנחישות, לעמוד. ואני יכולה פשוט גם להגיד, עומדת. אני עומדת במצבים משתנים, עומדת בזה, בחוזק, בגמישות, כמו שהזכרת רון, בחוזק פנימי, בגמישות, זה החוסן, זה החוסן. אז מספיק מתרגול של עמידה אחת, מתוך כל הקאטות של הטייצ'י, תרגול עמידה אחת יכול לייצר אצלנו את החוסן הזה ואת הבריאות הגופנית נפשית, לחזור לאיזון, לחזור לשקט, לאפשר למערכת העצבים לחזור לעצמה, לפעילות בריאה, נכונה, סדירה, שמאפשרת לנו תפקוד נכון בחיי היום-יום. ואני רק רוצה לסיים במחקר שעשו בצבא ארצות הברית, באשפוז הפסיכיאטרי ליוצאי צבא, כן? שבתוכנית לשיקום פסיכו-סוציאלי, כ-88 משתתפים היו בתוכנית הזאת, התחלקו לשתי קבוצות, קבוצה שקיבלה את הטיפולים הרגילים, שיחות וכל טיפולי נפש שמקבלים בדרך כלל, וקבוצה שנייה קיבלה בנוסף את נושא הטייצ'י ל4 שבועות. בתום 4 שבועות הם מילאו שאלונים, וכן, ובדקו אותם, והגיעו למסקנה, כן, ראו את התוצאות. והתוצאות שהייתה בקרב הקבוצה עם הטייצ'י, לעומת הקבוצה בלי הטייצ'י, הייתה הפחתת חרדה מובהקת, רמת החרדה ירדה באופן מובהק. והתוצאה, כן, זאת התוצאה. המסקנה הייתה שלוות.
שלבו בתוכניות גם פעילות של טאי צ'י, כי יש לזה את היכולת להפחית חרדות, להפחית את כל כמו שאמרתי, את כל התחושות האלו שחווים במעברים ובטלטלות של יוצאי קרב, לוחמים, לוחמות, אנשי מילואים וכולי, וגם אנשים כמונו, אפילו האזרחים. יש לי 2 דקות, אז בדקה האחרונה אני רק אומרת שהטאי צ'י, הדבר המדהים בו זה אין בעיה. הדבר המדהים בו, שכשעושים את הקאטה, יוצאים מצד אחד עם כוח, עם חיוניות מוגברת, אבל בשקט, בשלווה, והכי מקסים שרואים את החיוך על הפנים של האנשים. זה כיף בלתי רגיל. אז אני מקווה שככה הערתי על הנושא הזה, איך יש עוד פרקטיקה שאפשר להיעזר בה, שתסייע לכל מי שזקוק. תודה רבה, תודה שהקשבתם והייתם כאן. תודה, תודה. תודה, ורד. אני יודעת באופן אישי כמה הפרקטיקה הזו של טאי צ'י מאוד מאוד עוזר, גם כדי לפרק חסמים פנימיים, גם כדי להתגבר על מכאובים פיזיים, גם להגיע לאיזשהו שקט. ואני יכולה באמת לשתף אותך שאחרי כל אימון, כשאני באה להתאמן איתך, אני מקבלת כמה ימים של שקט ופוקוס מאוד גבוה, ככה שהטאי צ'י, דווקא בתקופה הזו, ורד, אני יכולה להגיד לך שזה כלי מאוד מאוד משמעותי לאנשים, לוחמים בעיקר, אבל גם כולנו שאנחנו עורף שבעצם חווה את הדברים. אז תודה רבה מכל הלב, תודה רבה לך. בשמחה.